הלך לאגודה החזקה הזאת. גם אני שיחקתי לגו כשהייתי קטן. גם אני שיחקתי לגו כשהייתי קטן. מה שיחקת? לגו. לגו? זרימות. זה החדר של שיפיויו. נראה לי אני אשלח את זה למישמיש ככה שיראה מה קורה. מישמיש? אז בוא נעשה קצת צחוקים. אז מה? מי חבל לך על הזמן הזה צחוקים פה? אם אתה רואה את זה תמת. לא משכנע. יו. מיש חזק פה, חבל על הזמן. כמה קרמה אתה מחזק. חזק פה מיש. יאללה זזנו? מיש, אני אביא לך בתחת ככה, אני אעמיד אותך.